אז שלום כולם, לי קוראים יונתן, אנחנו נדבר איתכם היום על build systems, package managers, pyproject.toml, ואתם, או אנחנו, בגדול איך לעבוד עם פייתון, או איך אני מציע לעבוד עם פייתון ב-2023, וגם בשנים הבאות. אז מי אני? פתח תוכנה ואלגוריתמים. פייתון היא השפה העיקרית שאני כותב בה, בשש שנים האחרונות, וקצת יותר. יצא לי גם לשחרר כמה חבילות ל-PyPI, מי שמכיר, עושים פיפ אינסטול, משם אתם מתחילים בדרך כלל. וגם אני אוהב סדר, לדעת שמה שאני עושה זה הדבר הנכון, עומד בסטנדרטים, אז אני מקווה שאני אצליח להעביר, למכור לכם חלק מזה היום. על מה נדבר? שלושה נושאים עיקריים. נושא ראשון, pyproject.toml, קובץ חדש בפייתון, אפשר להגדיר בו קונפיגורציות לכלים שאתם משתמשים בהם, אפשר להגדיר איך משחררים חבילות, נראה את כל זה, זה נושא ראשון. נושא שני, Package Managers. Package Manager הקלאסי בפייתון הוא פיפ. אני הולך לשכנע אתכם להשתמש בכלים אחרים, אני מקווה שזה יהיה משכנע. והנושא האחרון, שהוא רלוונטי בעיקר למי שבונה ומשחרר חבילות, ל-PyPI למשל, הוא Build Systems. הוא רלוונטי גם למי שמתקין חבילות כמובן, אבל מי שבונה חבילות, אז לחלוטין. אז שלושה נושאים. לא נראה היום קוד פייתון בהרצאה הזו, אלא נדבר על כל האקוסיסטם מסביב. אז איך זה בכלל מתקשר לחיים? אני מניח שרובנו כאן מפתחי תוכנה, אנחנו כותבים קוד, מקבלים בעיה, מבינים איך לפתור אותה, כותבים קוד, אחר כך בודקים שאנחנו עומדים בסטנדרטים, עם קולגות, עם כלים שיש לנו, טסטים, משחררים. זה בגדול להליך הפיתוח הסטנדרטי, וגם בפייתון. מאוד דומה, יש שלבים שאנחנו עוברים בדרך כדי להגיע לזה, למשל פותחים virtual environment, או venv. אנחנו כותבים טסטים, בודקים שהם עוברים, בודקים ש... אנחנו עוברים את הלינטינג, או את המיינפיי, כמו שהזכירו מקודם, ובסוף אנחנו משחררים. איך משחררים? זה תלוי מה בדיוק אנחנו עושים, אבל זה יכול להיות לשחרר לקהל הרחב, זאת אומרת לציבור, באיזשהו אינדקס כמו PyPI, יכול להיות שזה ישנה איזשהו דוקר אימג', אז זה בגדול ה-flow, אבל זה לא כזה קל כל הזמן. אני מניח שלא רק אני חוויתי קשיים, בעבודה הזו בפייתון, לאורך השנים, יש הרבה דברים שנשברים. דבר ראשון, קודם כל, נניח נכנסים לפרויקט חדש, מה הכלים שמשתמשים בהם? שמגוון כלים, לא ברור בדיוק מה, CI, זה. זה הנושא ראשון. נושא שני הוא, איך אני משחזר את מה שיש אצלי, איך אני משחזר את זה בסביבות אחרות, אצל קולגות, או בסביבת CI, או פרודקשן. אז איזשהו אתגר שהוא לא טריוויאלי, וגם עוד נושא שעולה מדי פעם, לפעמים יש ווילס, חבילות, שהן פלטפורם ספציפיק, ואנחנו צריכים לבנות אותן אלינו, לפלטפורם שלנו, ולא שחררו וויל כזה. למישהו קרה? יפה. אז אנחנו לא לבד. אז כן, אני מקווה שנענה לפחות על חלק מהקשיים האלה, היום. אז... pyproject.toml is tools configuration source, זה המושג הראשון שדבר עליו, יחסית פשוט. אז איך נראה פרויקט פייתון סטנדרטי? יש לנו איזושהי תיקייה, יש בה קבצים, הרבה קבצי קונפיגורציה, בסוף יש גם איזשהו קוד פייתון, וזה לא ניגע היום, בקוד הפייתון, קבצי init, קבצי פייתון, לוגיקה, קוד, אבל למעלה יש הרבה קונפיגורציה, setup.py, למי ששחרר חבילות בטוח מכיר את זה, מעבר לפחות, readme לדוגמה, dependencies, requirements, ובואו נראה איך זה יכול להיות. זה יכול להיות, כמו שאתם רואים פה מימין, הרבה יותר נקי, נעים לעין, פחות קקופוניה של קבצי קונפיגורציה, ועוד לפני שממש מסתכלים על הקבצים, אני רוצה שתשימו לב לקובץ אחד, שקוראים לו pyproject.toml, מה זה, מה... בואו נפרק את זה, יש pyproject, python project, מאוד ברור. אז זה כנראה קובץ שמגדיר את הפרויקט שלנו בפייתון.
ותומל, סיום בתומל, תומל זה פורמט, קונפיגורציה, זאת אומרת, זה ממש שפה, שפת קונפיגורציה שפייתון נמצא בכמה שנים האחרונות, וזה הפורמט שאיתו אנחנו מגדירים את הפרויקט. יש עוד קבצים, זאת אומרת, סוגי פורמטים דומים, כמו JSON, YAML, שהם דומים לתומל, זה לא בדיוק אותו דבר. בגדול תומל זה אפשר לומר ספציפיקציה של אינית, של קובץ איני, מי שמכיר. ובואו נראה איך אנחנו מעבירים לפחות חלק מהכלים האלה ל-pyproject.toml, את הקונפיגורציה שלהם. אז, למשל iSort, מי שמכיר, במקום קובץ נפרד ל-iSort, אפשר להגדיר אותו בתור טבלה, pyproject.toml, tool.iSort, שם שמים את כל מה שצריך. גם PyLint, עוד לינטר לפייתון. MyPy, זוכרים מההרצאה הקודמת, type checking, מי שהיה פה באולם, מי שלא אז בודק לנו שהtype hints שלנו בסדר. יש הרבה קונפיגורציות ב-MyPy בדרך כלל. pyproject.toml, אחלה מקום. PyTest, כמובן לטסטים שמשתמש. coverage, לבדוק שכיסינו את כל הקוד. שימו לב פה שבקוורג' יש אפילו שתי טבלאות לאותו כלי, וקחו לעצמכם שנייה להסתכל על הקובץ, על איזשהו סנאפ שתמינו. זאת דוגמה לקובץ pyproject.toml, או קובץ toml, באופן כללי, כך זה נראה. אז זה סנאפשוט. וראינו שהעברנו לא מעט כלים, יש עוד כלים שאפשר להעביר את הקונפיגורציה שלנו לקובץ הזה. למשל, הלינטר רף, טוקס, פורמטר בלק. ואני לא יודע מאיתכם, אבל אני כבר מרוצה, כי הרבה יותר נעים לי בעין, ואני יודע איפה נמצאים הכלים שמשתמשים בהם בפרויקט. חוץ מזה, שווה להכיר, יש מודול חדש בספרייה הסטנדרטית בפייתון 3.11, בשם tomllib, הוא מאפשר פרסור נוח וקל של קבצי תומל. אז זה גם אחלה, זה מראה גם על שיתוף פעולה בין, זאת אומרת, על האימוץ של הפורמט תומל בפייתון. אז בואו נעבור לנושא הבא, נושא יחסית כבד, זאת אומרת, יש הרבה מה לדבר עליו. ניגע בחלק, Package Managers. Package Managers זה בגדול אומר איך אנחנו מנהלים את התלויות בפרויקט שלנו. לרוב אנחנו לא עובדים בוואקום, משתמשים בדברים שאחרים, שאנשים אחרים כתבו, והשאלה איך אנחנו מגדירים בדיוק את התלויות. אז זה העניין. בצורה מסורתית, עובדים עם PIP ו-requirements.txt. כאן יש דוגמה, אנחנו מתקינים למשל את Torch, PyTorch, לא כזה קריטי, רושמים את זה ב-requirements.txt, מקווים שזה יהיה אותו דבר אצל אחרים, אצלנו. אחר כך אנחנו יכולים להתקין עוד את NumPy למשל, את Pandas, ואופס, בטעות שכחנו לרשום את זה ב-requirements.txt, או שרשמנו את זה ולא התקנו את זה לוקלית. בקיצור, זה בלגן, זה איזשהו ממבו ג'מבו כזה שאנחנו צריכים לעשות בין הקונפיגורציה שעוברת לאחרים לבין הסביבה הלוקלית. זאת אומרת, יש פה לפחות שתי פעולות שצריך לעשות בשביל להתקין חבילה. ויש פה עוד הרבה פיצ'רים שחסרים, כדי שזה יהיה reproducible ואמין. אז בקיצור, PIP ו-requirements.txt זו שיטה מסורתית, אבל לא מאוד מוצלחת. על מה אני כן ממליץ? Package Managers מודרניים בפייתון. אז תקבלו אותם, יש לפחות שלושה מרכזיים היום. Hatch, PDM, Poetry, מה הם נותנים לנו בעצם? הם נותנים לנו התקנת חבילות, זאת אומרת, עוד שנייה נראה איך זה קורה בפועל, אבל מורידים את החבילה, שמים את זה ב-Side Packages שלכם, זה הדבר ראשון, זה מה ש-PIP Install עושה. מנהלים את הסביבות הווירטואליות, ככה שאנחנו לא צריכים להשתמש ב-VM, ב-Virtual Env, בצורה נפרדת, זאת אומרת, זה אותו כלי עושה לנו גם את ה-Virtual Environments וגם את ההתקנה של החבילות. הם עובדים עם pyproject.toml, זה אומר שלא צריך בכלל קובץ requirements.txt נפרד. אז איזה יופי, כבר נפטרנו גם מה-requirements.txt, גם יכולים להתקין בהתאם למה שמעבירים להם, זאת אומרת, אפשר להגדיר groupings, ו-
ולא להתקין הכל או כלום, וגם אפשר לבנות איתם חבילות ולשחרר ל-PyPI, למשל. אז איך מוסיפים תלות? ראינו מקודם איך עושים את זה עם PIP ו-Requirements.txt, איך עושים את זה למשל עם Poetry? מאוד פשוט, פקודה אחת, Poetry Add, Torch, או PDM Add Torch, או Hatch Add Torch. מה זה עושה? שני דברים בבת אחת. דבר ראשון זה מתקין את זה בווירטואלים שלנו. אם אין אז הם פותחים בשבילכם. וגם רושם את זה ב-pyproject.toml. זאת אומרת שזה מאוד ברור מה עושים. קשה לטעות בשיטת עבודה כזו. כן שווה לשים לב שזה קצת שונה. אתם יכולים לראות כאן איך זה מוגדר ב-pyproject.toml עם poetry לעומת PDM ו-hatch. זה לא עובד בדיוק אותו דבר, זה פוטרי לעומת כל השאר, ניגע בזה. ואם אתם עובדים עם פוטרי או PDM, אתם מקבלים בונוס חינם עליהם, לוג פייל. מה זה לוג פייל? הרי אמרנו שאנחנו רוצים אמינות, שמה שיש לנו היום זה מה שיהיה גם בעוד שבועיים וגם בעוד שנה, אפילו שהעולם משתנה, כל הזמן חבילות משתחררות. בואו ניקח לדוגמה, תת עץ של תלויות בפרויקט שלנו, אנחנו תלויים בג'אנגו, אנחנו רוצים להיות ממש בטוחים ששום דבר לא משתנה ונשבר, גם אם בונים את הפרויקט בעוד שנה, אז למשל מקבלים את ג'אנגו לגרסה 4.2.2. אבל מה? יש פה בעיה. זה לא מקבע את תת התלויות. למשל, יש לנו כאן סיקוול פארס, חבילה, אתם רואים שזה גדול שווה. אם היום יש לנו 0.4.0, בעוד חודש זה יכול להיות 0.5.0, משהו יישבר שם, אין לנו שליטה על זה. לוג פיילס, מה שהם נותנים לנו זה קיבוע, או בלעז פינינג, של כל עץ תת התלויות. כך שהעבודה עם חבילות היא הרבה יותר צפויה מראש, ולא תלויה בעולם שמשתנה כל הזמן. כמובן אפשר לעדכן את זה, אבל אנחנו מוגנים בגדול מפני שינויים. חוץ מה... אמינות שהם מוסיפים לוג פיילס, אפשר להשתמש בהם בעוד שני תחומים שונים. תחום ראשון הוא CI Systems, אם יש לנו איזושהי מערכת CI או אפילו איזשהו אימג' לא כזה משנה, והלוג פייל נותר זהה וגם ה-pyproject.toml, ואנחנו מתקינים אותן groups, dependency groups, אז הסביבה תהיה אותה סביבה. אז בקלות אפשר לשמור קש ופשוט לשלוף את הסביבה מאיפה ששמרנו אותה. וגם שיפור הבטחת מידע בשני מובנים. דבר ראשון זה שס לכל dependency. תלות, זאת אומרת כשמורדים מ-PyPI, אז מה שעושים, בודקים את השס של הקובץ, זה רשום לנו בקובץ, מאמתים את זה זה מול זה, הכל טוב, ואנחנו ממשיכים, לא. אפשר לבדוק מה קרה שם באמצע, זאת אומרת זה לא יותקן אוטומטית, וגם מבחינת סריקה של האפליקציה, של התלויות של האפליקציה, אז מי שמכיר dependable, יש גם renovate וsnake, הם יכולים לעבור לקובץ הזה ולראות אם יש איזושהי בעיית הבטחה באחת מהתלויות, להזהיר אותנו ולהתקן אוטומטית, אז אחלה. דבר אחד שכן שווה לשים לב לגבי log files, הם בשבילכם. אם אתם בונים ספרייה לאנשים אחרים, אז הלוג פייל לא עובר אליהם. זה מה שאתם משתמשים בו אצלכם באפליקציה. אפשר גם להשתמש בזה לספריות, אבל זה פשוט לא עובר לאחרים. בואו נסתכל מה קורה בעולם הקצת רחב יותר, מחוץ לפייתון. אז אפשר לראות שיש כאן מניתי שלוש שפות, או אפשר, יש פה גם runtime, Node.js. לכל אחת מהשפות יש package manager, לפחות אחד, יש manifest file ולוג פייל. אז המניפסט פייל עכשיו בפייתון זה pyproject.toml. למשל ב-Node.js זה package.json, ב-Rust זה cargo.toml. כל אחת מהשפות האלה יש package manager, הוא יכול לשמש גם בעוד פונקציות. בפייתון ציינו את hatch, PDM ו-poetry. בנוד למשל יש את NPM, מי שמכיר, ברסט יש את קארגו, והלוג פייל נוצר מהמניפסט. זאת אומרת,
יש לנו איזשהו הגדרה יחסית משוחררת של תלויות, ואז קיבוע מדויק שלהן בלוג פייל, שאפשר להתקן אחר כך. אז איך שזה עובד? בהאש אין עדיין לוג פייל, יש על זה עבודה, אז כרגע הוא באמת מתאים למי שיותר כותב ספריות, ולאו דווקא אפליקציות. בניית חבילות מפייפרוג'קט.טומל. אז מה זה בכלל build systems? מה אנחנו בונים בפייתון? הרי אנחנו לא מקמפלים שום דבר. build זה התהליך שבו אנחנו לוקחים את הסורס שלנו, יש לנו איזושהי תיקיית פייתון, והופכים אותה ל-will. את התיקייה הזו הופכים ל-will. will זה הפורמט שאנחנו מעבירים לאנשים אחרים או מעלים ל-PyPy, בשלב של הפאבלישינג. זה התהליך. זאת אומרת, על זה מדובר. זו הדרך הפורמלית להעביר קוד פייתון מאחד לשני, שהיא לא בצורה של סורס. pyproject.toml, איך זה קשור ל-build systems של pyproject.toml? אם חלקכם עבדתם עם pyproject.toml, אני מאמין שנתקלתם בטבלה הזו של build system. מה זה אומר? זה איזשהו פאפ חדש, יחסית, 517 ו-518, שנכנסו ואומרים, עכשיו יש לנו הגדרה מדויקת של איך לבנות את הפרויקט, איך להפוך אותו ל-will. יש לנו פה את ה-requires ואת ה-build backend. ה-requires זה פשוט רשימה של תלויות בפייתון, זו חבילת פייתון שאתם רואים כאן, hatchling, שהיא תורד, אם כבר לא הותקנה, בשלב שבו אנחנו יוצרים את ה-will, את ה-build. אז זה, אלה התלויות, וה-build backend זה ממש entry point לקוד פייתון, שלוקח את הפולדר הזה, את התיקייה, והופך את התיקייה ל-will. אז יש לנו פה גם תלויות וגם את מה שה-entry point. וה-build backend, שהוא קוד פייתון, זה מה שקוראים לזה build backend, כשמו כן הוא. build frontend זה הכלי ה-CLI שאנחנו משתמשים בו כדי להריץ את ה-build. אז למשל זה יכול להיות hatch build, במקרה זה hatch, CLI כלי frontend, build frontend, זה המינוח. אפשר גם להשתמש ב-build frontend אחר, pip will נקודה, עושה אותו דבר, למעט זה שהוא עכשיו יוריד לנו את hatchling, ויכנס למקום המתאים. זאת אומרת, יש לנו פה הפרדה בין הפרונטנד שאנחנו משתמשים בו, ה-build frontend, ל-build backend. זה לא יעבוד עם poetry build, כי כמו שאמרנו, הם קצת שונים זה מזה. זה אפשר לראות שיש פה שתי קבוצות, זאת אומרת, יש קבוצה אחת שהיא תואמת לפאפ 6.2.1, משמאל, מה שרואים משמאל, קבוצה שנייה שהיא poetry, שעובדים קצת אחרת. בגדול, יש לנו כאן באמת build frontend, זה הכלי שאנחנו משתמשים בו, CLI ו-build backend, זה חבילת פייתון. אז pip, ה-build backend שלה, זה, זאת אומרת, הסטנדרט זה setup tools, כלומר יש את PDM, PDM backend, וגם בפואטרי יש פואטרי ופואטרי קור. בין הקבוצה משמאל אפשר להרבב. זאת אומרת, ה-build frontend שלנו לא חייב להיות זהה, לא חייב להיות עם ה-build backend הסטנדרטי שלו. ועכשיו נדבר שנייה קצת על פואטרי. פואטרי מאוד פופולרי, זאת אומרת, אנשים שמשתמשים בכלים מודרניים, אז משתמשים הרבה בפואטרי. האם פואטרי הוא מושלם? לא ממש. הוא לא תואם לסטנדרטים שיש בשאר הכלים ובפאפ 6.2.1. גם יש, זאת אומרת, אם רוצים להתקן גרסה בצורה דינמית, אז אין פתרון בילטין בפואטרי, אפשר להשתמש באיזשהו פלאגין, אבל זה עדיין בעייתי, בעיה שכבר פתרו בכלים אחרים ומכירים מהעבר. וגם יש dependency specification של hat, הקרט הזה, שהוא לא סטנדרטי, לא ממש משתמשים בו בפייתון, שמקשה על שילוב בין פואטרי לשאר הכלים באקוסיסטם. שווה להזכיר בקונטקסט הזה גם את ראי, שזה כלי שממש יצא לפני כמה חודשים, הוא עדיין כלי ניסיוני, שמה שהוא עושה בגדול זה כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, package management וגם build, פלוס ניהול הפייתון עצמו, הגרסה הבינארית של פייתון. זאת אומרת, מי שמכיר, משתמש בפיינב למשל, אז ראי הוא פיינב פלוס פואטרי.
בכזו סיסמה. היוצר הראשי של פלאסק הוא זה שכותב את ריין, כתב וכותב עכשיו, ובגדול זה כלי שכתוב בראסט לשימוש בפיתוח בפייתון. זו איזושהי מגמה שאנחנו רואים שהולכת וצובר תאוצה, למשל גם עם גרסה 2 של פיידנטיק והלינטראף. ומה אני רוצה שתיקחו מהשיחה הזו? אז שיחה מאוד טכנית, הוצאה טכנית, בגדול מה שראינו כאן, בכל החלקים, אלה סנאפשוטים שונים של pyproject.toml, ולמה הוא משמש אותנו. אז זה ממש עובר כחוט השני בין כל הנושאים, יש את הנושא הראשון שדיברנו עליו, להגדיר כלים שאנחנו משתמשים בהם, בו, טול נקודה, שם של הטול, ואז הטבלה של ההגדרות. יש את הנושא של ה-dependencies, איך אנחנו מגדירים את ה-dependencies של הפרויקט. אז גם אפשר להשתמש pyproject.toml plus package manager מודרני, וכמובן ה-build system, שדרכו אפשר לבנות את החבילות, לשחרר אותן בצורה מסודרת. אני ממליץ, אם אתם כבר בוחרים והולכים לכיוון הזה, PDM, Hatch ו-Poetry, שלושתם כלים טובים, טובים מאוד. אני כן ממליץ ללכת עם אחד ולדבוק בו, ולא עכשיו להתחיל לשלב חצי Poetry, חצי PIP, או חצי Hatch, חצי PDM, אלא ממש לראות שזה עונה לכם לכל הצרכים. ובסוף זה איזשהו מאמץ של כל האקוסיסטם, כך שאם אני נכנס או אתם, לדוגמה, בעוד 5 שנים לפרויקט חדש ורואים pyproject.toml, אתם יודעים בדיוק מה צריך לעשות. לא צריך להסביר לכם ברידמי מתוחכם, זה עובד ככה פה, אנחנו משך בונים ככה, אז אני מקווה שזה יהפוך את החיים של כולנו להרבה יותר נעימים ופשוטים בעתיד. תודה לכם. המצגת, מי שרוצה, היא נמצאת ב-URL הזה, זה מופיע גם באיבנט, בכנס. ואם למישהו יש שאלות, אז אני פה. אפשר לבוא.